אנחנו הצטרפנו רק השנה לקבוצה. וזהו, אווירה פה מאוד נחמדה. סך הכל משחקים פה יפה מאוד, יחסית לכמות האימונים, התוצאות שלהם מדהימות. אתה רואה שהם נהנים ביחד, וזה לדעתי בשלב הזה של החיים הכי חשוב. אני מלווה אותם פה מגן חובה. יש פה את החבר'ה של ראש פינה, מתוגברים בילדים מאליפלט, מקיבוץ עמיעד, הם משחקים ביחד כבר 5 שנים, ואנחנו רואים את התוצאות, משחקים מאוד יפה, מגובשים, נוסרים, עוזרים אחד לשני. יש פה תאומים, מלווה אותם מכיתה א' בחוג הזה, וכיף לראות את כל הילדים האלה, תראה מה שקורה פה, דור צעיר שגודל מגיל אפס ולומד לשחק כדורגל, מעבר לזה לומד להיות לשחק בהגינות, כיף לראות את זה. תראה, כל המתרגשים יותר מהילדים פה, אתה רואה כמה הורים נמצאים, לא פחות משחקנים. לשחק משחק הוגן. אנחנו קודם כל באנו פה בשביל לשחק משחק הוגן, בשביל ליהנות ואחר כך גם בשביל לנצח. עשיתם עבירה קשה, ללחוץ את היד מצדי, גם אם אנחנו לעמדת ניצחון, להבקיע שער ברגע האחרון, עשיתם עבירה, אתם עוצרים את המשחק, לוחצים את היד, מבקשים סליחה ורק אחר כך ממשיכים. יותר חשוב לנו מהניצחון, ההגינות לפני הכל. אני חושבת שהם התחילו עם המאמן שרון ששם להם מאוד מאוד דגש על על הרוח הספורטיבית וההגינות ועל אי אלימות ביניהם ובאמת איך להתייחס ואיך להתאפק, וגדי אסף אותם קצת יותר מוכנים לזה, והוא, אני חושבת שהוא גם מדריך אותם, זה חלק מאוד ניכר בהתנהלות שלהם, ואני חושבת שיש פה ספורט יפה. האמת שהיום הגעתי למגרש וראיתי את כל השמחה כאן, אז אמרתי לעצמי שצריך להגיד לשרון להרים את הראש קצת מגובה הדשא ולהסתכל על מה צמח כאן מהחוג הביתי שהוא התחיל, עם מספר ממש מצומצם של ילדים, ופשוט כיף לראות את זה, זה שמחה מאוד גדולה בלב. עדיין, עדיין. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה.